זה אותו לירי שאנחנו מכירים. היום דיבר איתנו ראש הממשלה, נשיא המדינה, הרמטכ"ל, שר הביטחון, ואמרנו לו שיעשו עסקה, זה הזמן. יש את לירי ועוד 99 חטופים שצריכים לבוא הביתה במהרה. אנחנו דרשנו מראש הממשלה ומשר הביטחון שלא יחזרו, שצוות המשא ומתן לא יחזור בלי הסכם. הבנו מדבריהם שהם נכונים ומוכנים לעשות הסכם ולהחזיר את כל החטופות והחטופים הביתה. קוראים לי לירי אלבג, אני בת 19, כבר מעל 450 יום שאני בשבי בעזה. אני רק בת 19, כל החיים שלי לפניי, כל החיים שלי נעצרו. היום התחילה שנה חדשה, כל העולם חוגג את הסילבסטר, ורק אנחנו מתחילים פה שנה חשוכה, שנה של בדידות. אנחנו לא בסדר העדיפויות של הממשלה שלנו ושל הצבא שלנו. כבר העולם התחיל לשכוח אותנו, כבר לעולם לא אכפת מאיתנו. אמא, אבא, רוני, שי, גיא, ניר, שאר המשפחה והחברים, אני אוהבת אתכם כל כך ומתגעגעת עד אין סוף. היינו ונותרנו עם אחת פצועה קשה, וכל זה בגלל המרדף המטורף של הצבא. אנחנו בסיוט מזעזע, לא יודעים שהחיים שלנו תלויים בזה אם הצבא יגיע לאזור שלנו או לא. אני שואלת אתכם, ממשלת ישראל, אם היה פה מישהו מהיקירים שלכם, מהאהובים שלכם, מלחמה הייתה נמשכת עד עכשיו? אני באמת שואלת אתכם, הייתם הורגים אותנו? שר הביטחון, אתה מכיר את אבא שלי. תסתכל לו בעיניים ותגיד לו שלא מגיע לו ולאמא שלי. לחבק את הבת שלהם. תסתכל עליהם ותגיד להם את זה. כי אין לך אומץ. אני יודעת שאין לך אומץ. אחרי שראיתי את המוות שלי בעיניים, ומה שקרה עם החבר שלי, הבנתי שהחיים שלי לא מספיק חשובים. הבנתי שאנחנו משחק בשבילכם. הבנתי שזה פשוט אתם משחקים לנו בגורל. ואתם בטח ובטח שלא תצליחו להוציא אותנו בחיים בפעילות מבצעית. זה לא יעבוד, ואתם יודעים שזה לא יעבוד. זה משוגע וזה לא נורמלי שאתם חושבים שזה יצליח לכם. זה מרדף מטורף, זה לא נורמלי מה שאתם מעבירים אותנו פה. אנחנו חווים הפגזות יומיות, יומיומיות. אתם יודעים איך זה להיות במקום שמפגיזים אותו בלי ממד? אני רוצה שאם חס וחלילה יקרה לי משהו, תזכרו אותי, תזכרו את השם שלי, תזכרו את הסרטון הזה, שיהיה רשום על הקבר, שזה הכל בגלל הממשלה ובגלל הצבא, שהם אשמים לזה, שהם אשמים למוות, ושהאדם שלי על הידיים שלהם, המשפחה שלי. תעשו הכל, תרידו את המדינה.